איזה כיף לעשן, אני אומר לך. מה אתה חושב, רק אתה מעשן? גם אנחנו מעשנים אחוז שרמוטה. תראה כמה עשן יש לנו. וואלה, אנחנו מסטולים משהו מפחיד. תן לנו איזה שחטה אחת ככה, אתה יודע, בכיף שלך, תן לנו להתפנק לנו, להיות מסטולים קצת. וואלה, נפנק אתכם באיזה משהו, שנייה. וואלה, תודה אבישי, איזה מסטולים אנחנו עכשיו. וואי, איזה כיף. נמו, מה אתה אומר על זה, אתה מסטול קצת? וואלה, אני לא יודע, אני כולי שתלן חרפה. כבר יום עשן. בואנה, אתה כזה חננה אתה, אני אומר לך. תעלה תיקח שחטה, אני אומר לך, זה טעים זה. אבל אני מפחד, אני אהיה מסטול. מה אתם מפגרים אלה? נו, תעשנו, מה הקטע שלכם? יש לכם אקווריום מלא עשן, תעשנו. בוא נביא שתן לנו עוד שחטה אחת בכיף שלך, ואנחנו נהיה מסודרים לכל היום. בסדר, יאללה, נארגן לכם משהו. אוי, נראה לי שראיתי חתול. אין לי חתול. מה? וואלה, אנחנו מסטולים, איזה עשן, איזה כיף זה. נמו, קח שחטה, אני אומר לך, אתה תהיה מסטול. אתה יודע כמה דגיגות יבואו אלינו? וואלה, נארגן איזה משהו רגע קצת. דגים סטלנים, אלה מעשנים, מדברים, הכל. נראה לכם מפגרים. מה אתה, חרה? תן עוד קצת, נגמר לנו עשן. טוב, בסדר, מה רק התרביץ לי? לא בעט בולה, איזה הכנה הבאתי לו? אבל היה נבדל. וואלה. היה נבדל בשני, וואלה, אביש, אתה מסדר אותה. בהורדה, איזה מסריח, למה הוא לא בעט? לא, בראשון. הייתי חרמן, נמו, בוא ניתן לך בראש, בוא. בראשון. מפגרים.